אז מי זה מתקרב, מי זה פה עורב. רגע, זה לא אמור להיות שגיא? רגע, שגיא, הנה. תמיד נפלים על אתם. סליחה, בשביל זה באנו. נכון. נכון. כל הזין. את הכסף. טוב, בוקר טוב. אנחנו עושים טיול תל צפית. שמו ערבי. אביבי, תאמני מכאן שלא יראו קורקטים. יד. הם כתבו פה שהפירוש הוא התל הטהור. התחת שלי מספיק מחזר. אפשר גם רגלי. גם גם מחצה את הרע. לא, התחת שלו מספיק גדול, מחצה גם את האנגלית. 11 קילומטר. תל הצפית, לא. תקצר. שהם כותבים פה התל הטהור, אני ראיתי מקום שכתוב התל הבוהק. זה בעיקרון בגלל הסלע גיר. על שום עופר! תגיד, על שום המסלע הלבן הבוהק. יש פה את הסלע גיר הבוהק. בעיקרון גם קראו לזה, היה לזה עוד שם, שהתרגום של זה המבצר הלבן, על אותו עיקרון של הסלע גיר. לא, אין לי מקום בזיכרון, קדימה. המקום הוא בעצם קריית גת המקראית, הפלישתית, קריית גת המקורית, קריית גת העיר שאתם מכירים. בעצם חשבו בהתחלה שזה שמה, וגילו אחרי 4 שנים את הטעות, ואז כבר ראש העיר לא הסכים לשנות את השם, ולכן זה נשאר שם קריית גת, למרות שפה זה בעצם קריית גת המקורית. יאללה, מי טוב, ולא כמה 3 קילומטרים.